שמחה לראות אתכם, ואני אומר, נתחיל במשפט לא משמח. מוסיף דעת, מוסיף מכאוב. הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו, אולי מישהו יכול לסגור את הדלת, בבקשה. הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו הוא נושא טעון ומתוח. מהסיבה הפשוטה שירושלים היא עיר שמתועדת במשך 3,000 שנה, אלא שאין לה רק תיעוד אחד, ואין לה רק זיכרון אחד, ואין לה רק היסטוריה אחת, ואין לה רק מיתוס אחד, אלא נהפוך הוא. יש לה כמה קהילות זיכרון, יש לה כמה וכמה מיתוסים, יש לה כמה וכמה היסטוריות, ואני אקדים ואסביר מהי היסטוריה, מהו מיתוס ומהו זיכרון. וזה כדאי לזכור. המילה היסטוריה באה מהמילה סטוריה, גם אם אתם לא דגולים באנגלית או בלטינית, את המילה סטורי שמעתם. סטורי זה פשוט סיפור. היסטוריה משמעה סיפור דברי הימים. מה היה? פשוט ספרו לי מה היה. היסטוריה היא סיפור, היא תמיד הייתה סיפור, היא תמיד תהיה סיפור. משום שהיסטוריה שלא כמדעי הטבע, שעוסקים במה שהאדם לא ברא, ההיסטוריה עוסקת רק במה שאדם עשה. וכל מה שאדם אחד עשה, אדם אחר יכול לספר עליו. היסטוריה בהכללה זה הסיפור שמספרת קהילת זיכרון מסוימת לעצמה לגבי דברים שנוגעים לה. זו היסטוריה. כלומר, תזכרו, זה פשוט story history. באיטלקית סטוריה זה היסטוריה, כן? אפילו בלי ה-H לפני זה. מה שחשוב עכשיו להבין, מהו מיתוס? מיתוס הוא סיפור עתיק שעתידו לפניו, שאחד מהמשתתפים לפחות הוא משתתף על טבעי. זה מה שמגדיר מיתוס. אני חוזרת. מיתוס הוא סיפור עתיק שאחד מגיבוריו או אחד ממשתתפיו הוא משתתף על טבעי. זה סיפור עתיק שיש לו עתיד גדול לפניו. אנחנו היום נעסוק במיתוסים ונעסוק בהיסטוריה. על איזה מיתוס אני מדברת? מי הם המשתתפים העל-טבעיים? המשתתף העל-טבעי יכול להיות אלוהים הבורא או אלוהי ההיסטוריה, או מלאך הפנים, או מלאך בחלום, כלומר משהו שחורג מגבולות הטבע. בכל התרבויות כולם יש סיפורים שמספרים על ראשית ועל התחלה שחלק מהגיבורים חורגים מגבולות הטבע. כשמישהו אומר חלמתי חלום, אתה לא יכול להגיד לו לא נכון. כלומר, זה אחד היתרונות של סיפור שמתחיל בחלום, בחלומי ראיתי או ראיתי בחלום או ראיתי בחזון. התשובה האחת והיחידה הבלתי אפשרית היא לא נכון. למה? כי לא הייתם בחלומי. כשאני מספרת סיפור שראשיתו בחלום או בחזון או בנבואה, השומע איננו יכול לחלוק עליו מבחינת תוכן הסיפור. הוא יכול להגיד, זה לא מעניין אותי, זה רלוונטי לגמרי. אתה יכול להגיד, החלום שלך לא מעניין אותי, החלום שלי מעניין אותי. אבל אתה לא יכול לחלוק על העובדה שכשמישהו מספר חלום, לחלום שלו יש תוקף לפחות בעיניו. מספרי חלומות דגולים הם משוררים, סופרים, נביאים, בצורה שהחלום הופך להיות לסיפור בעל משמעות לזולת, כן? כולנו חולמים כידוע לכם מיותר מפחות. לא כל אחד מאיתנו מיטיב לספר את חלומותיו, אלה מאיתנו שמיטיבים לספר את חלומותיהם עשויים להיות בתקופות היסטוריות שונות בעלי חלומות, בעלי חזונות, בעלי נבואות, משוררים, סופרים ומיסטיקאים. כלומר, אנחנו לא עוסקים כאן בעובדות גורפות, אנחנו עוסקים כאן בסיפורים. ומיד תבינו מדוע אני הקדמתי את ההקדמה הזו, משום שכל מה שאנחנו הולכים לדבר עליו הוא סיפור, אלא שהסיפורים הם אלה שיוצרים זהות ומכוננים עבר ובוראים שפה, ועל גבולות הזהות והסיפור והזיכרון, על זה בדיוק נאבקים. למה זה חשוב שירושלים איננה מתועדת בחומש? משום שבטקסטים המקבילים, שימו לב, טקסטים מקבילים מלפני הספירה, ירושלים מתועדת בהרחבה ביחס לגיבורי החומש.
מה הם טקסטים מקבילים מלפני הספירה? מגילות מדבר יהודה. אם יש רק משפט אחד שאני רוצה שתזכרו, זה המשפט הבא. כל מגילות מדבר יהודה שהתגלו בין 1947 ל-1956 ב-11 מערות בקומרן לחופי ים המלח, הם התגלו באקראי כידוע, יש לנו כ-1,000 קטעי מגילות. זה התיעוד העתיק ביותר שיש לטקסט המקראי, קודם כל. המגילות הן אוצר בלום, אוצר גנוז. כולן ללא יוצא מן הכלל מלפני הספירה, הן כוללות, כרבע מהן, כוללות את העולם המקראי. שימו לב בבקשה, המשפט שאני רוצה שתזכרו הוא, שכל 1,000 מגילות מדבר יהודה, כולן כתבי קודש. כולן כתבי קודש. לא מצאו שם רסיס אחד של טקסט מסחרי, של טקסט משפחתי, של טקסט חילוני, של טקסט קרימינלי. כל מה שמצאו שם. כולם כתבי קודש. כלומר, מי שכתב אותם ומי ששמר אותם. ראה אותם ככתבים מקודשים. כתבי קודש אלה כתבים שאלוהים מדבר בהם, שנביאים מדברים בהם, שמלאכים מדברים בהם, שהמילה קודש, קדושה וכן הלאה נמצאת שם בהטיות שונות. המגילות כולן הן כתבי קודש, כל אחת ואחת מהן. על השאלה בידי מי נכתבו יש ויכוח, אבל המגילות עצמן אומרות חזור ושנו, מזכירות את השם בני צדוק הכהנים ואנשי בריתם. המגילות הם טקסטים כהניים בעלי עניין עצום במקדש, בלוח המקדש, בקורבנות, במזבחות, בבני לוי, וכל מה שקשור לכהנים ולוויים, וגם אם אתם לא בקיאים גדולים, אולי שמעתם על מגילת המקדש או מגילת משמרות המקדש או ספר היובלים, מכל מקום, כל המגילות כולן הם ספרי קודש. על השאלה הפשוטה, אם בערך רבע מהם מייצגות עותקים רבים של הסיפור המקראי. יש המון עותקים של ספר תהילים, של ספר בראשית, של ספר דברים, כל ספר על מגילה בפני עצמה. תורה מגילות מגילות ניתנה, כלומר, כל ספר מגילה בפני עצמה. אבל מעבר ל-23 הספרים שנמצאו, הספר שלא נמצא זה מגילת אסתר ולא בכדי, כי כותבי מגילות מדבר יהודה התנגדו ללוח הבבלי, ואסתר מתחילה, החודש ה-12 הוא חודש אדר, והם לא אהבו את השמות האלה, הכהנים אהבו לקרוא לזה כמו בתורה, החודש הראשון, החודש השני, החודש השלישי, ואילו ספרים שדיברו על חודש אדר או חודש ניסן, הם פחות אהבו. מכל מקום, כל שאר הספרים לבד ממגילת אסתר נמצאים בעותקים רבים, אבל מעבר למקרא, מעבר לכל הספרייה המקראית, יש ספרייה שקוראים לה פארה-ביבליקל, כלומר כמו מקרא, כמו פרמדיק, כמו רופא, פארה-ביבליקל כמו מקרא. דהיינו, נוסחים שונים של סיפורי מקרא או נוסחים שונים של זיכרונות מקראיים. ושם חברים, ירושלים נזכרת בהרחבה רבה. באיזה מקום נבנה המקדש? למה אנחנו חושבים שהמקדש היה על הר המוריה? מדוע? פעם אחת ויחידה נזכר הר המוריה בכל 24 ספרי המקרא. ואילו הר ציון נזכר 1,000 פעמים, כ-998, נאמר. הר ציון נזכר כ-1,000 פעמים. ציון, הר ציון, ציון כירושלים, ציון ההר, ציון מכלל יופי, ציון מקור הברכות. ציון זה אחת המילים בעלות המופעים הרבים ביותר במקרא. למה הר המוריה שנזכר פעם אחת תופס את מקומו של הר ציון שעליבא דכולי עלמא, על פי פשט המקרא, זה המקום שעליו עמד המקדש. משום שכל המקרא כולו נכתב לפני הספירה, אבל המקרא נערך במאה השנייה לספירה. במאה השנייה לספירה. הר הבית חרב, שואלים יהלכו בו. מה רצית לומר, בבקשה? חכמים, תנאים. התנאים מתווכחים על השאלה, אם ספר יחזקאל ייכלל בקנון, יש כאלה שאוסרים. הם שואלים אם אסתר תיכנס בקנון, והם אומרים, אסתר אמרה, כתבוני לדורות.
מברכים את חנניה בן חזקיה שדרש לילה שלם כדי להכניס את ספר יחזקאל לקנון. היו שהתנגדו לשיר השירים, בהחלט לא היה ברור שיש 24 ספרים. זה היה שנוי במחלוקת לגמרי. כמו שאמרתי מקודם, יש לנו שרידים של 1,000 מגילות שכולן כתבי קודש, בהם ספרי קודש היו יכולים בהחלט להיכלל במקרא, מבחינת התוכן שלהם, מבחינת היופי שלהם, מבחינת העומק שלהם, מבחינת דבר אלוהים בהם. יש להם רק מגרעת אחת. כל ספר שערוך על פי לוח אחר, מהלוח שחכמים בחרו אותו, נשאר בחוץ. כל ספר שמלאכים הם הגיבורים העיקריים בו, נשאר בחוץ. כל ספר שעוסק בכהנים ומלאכים, נשאר בחוץ. למה? כי אחרי חורבן המקדש, לא רצו כהנים כגיבורים ראשיים, לא רצו מלאכים כגיבורים ראשיים, לא רצו לוח של כהנים ומלאכים כגיבורים ראשיים. הסדר הפוליטי השתנה תמיד ובכל תקופה. יש הוגים, יש משוררים, יש נביאים, ויש הגמוניה שלטת. ההגמוניה השלטת אחרי חורבן הבית הייתה ההגמוניה של חכמים. חכמים אמרו, אנחנו מקדשים 24 ספרים וגונזים את כל השאר. אתם כולכם שמעתם על המושג קנון. קנון זה הספרים שבוחרים לקדש. אבל לא כולכם ידעתם שהתאום של הקנון היא הצנזורה. איפה שיש קנון יש צנזורה. ברגע שאתה מחליט לקחת 24, אתה משאיר בחוץ 30 אחרים או 40 או 400 אחרים. אתה בוחר מטעמים טובים מאוד ומנומקים מאוד את אותם ספרים שאתה בוחר בהם. כולם יפים ומעניינים ומרתקים וחשובים. אבל באותה מידה אתה בוחר איזה ספרים להשאיר בחוץ. חז"ל אמרו שאסור לקרוא בספרים חיצוניים במסגרת האיום של כל מי שקורא בספרים חיצוניים, אני מדברת על סנהדרין י', כל מי שקורא בספרים חיצוניים אין לו חלק לעולם הבא. זה משפט צנזורה חריף מאוד. היו ספרים חיצוניים והיטב ידעו שיש ספרים חיצוניים, אסרו לקרוא בהם. אבל אותנו כרגע לא מעניינת השאלה למה אסרו לקרוא בהם, אלא השאלה מה כתוב בהם. בספרים שאסרו לקרוא, ירושלים נזכרת על ראש שמחתם. בספרים שאסרו לקרוא, הזמן המקודש מבוסס על עיקרון אחר, המקום המקודש מבוסס על עיקרון אחר, הזיכרון המקודש מבוסס על עיקרון אחר, והפולחן המקודש. אני חוזרת. 4 דברים עומדים על סדר היום. מקום מקודש, זמן מקודש, זיכרון מקודש ופולחן מקודש. מתי אומרת התורה שמתחילה השנה? בניסן. ספר שמות, פרק י"ב, פסוק ב', החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. והמשך הסיפור, הוראות לקחת את קורבן הפסח בחצי החודש וכן הלאה. הזמן מתחיל בתורה ובמגילות כולם. הזמן מתחיל בניסן. ואילו אצל חכמים מדברים על 4 ראשי שנים הם, ראש השנה כזה ו4 תקופות וכן הלאה, כפי שידוע לכל היהודים היושבים כאן, ראש השנה שלנו היום מתחיל בשהוא החודש השביעי. כלומר, על פי המקרא, באופן חד משמעי, החודש הראשון הוא חודש ניסן, חודש היציאה מעבדות לחירות, החודש שמתחילים בו את מניין מועדי דרור, ניסן, אוקיי? הזמן המקודש. איזה סיפור, כדי שזמן יהיה מקודש, צריך לקשור אליו סיפור. למה הזמן מקודש? נאמר, אלוהים אומר בספר שמות, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, וממשיך כאמור בקשר לסיפור הקורבן, שצריך את דמו למשוח על הדלתות לפני יציאת מצרים וכן הלאה. אתם מכירים את סיפור פסח, אני לא אתעכב עליו. אני רק רוצה שתשימו לב. בתורה, בכל הספרים, מספר בראשית ועד ספר דניאל או עד ספר דברי הימים, לעולם הספירה מתחילה בחודש ניסן, הוא החודש הראשון. ואילו בכל מחשבת חז"ל, הספירה מתחילה בחודש השביעי. למה? בינתיים נשאיר את זה כשאלה פתוחה.
הזיכרון המקודש שאותו רוצים לזכור בחודש ניסן, בדיוק במועד של חג הפסח, תופתעו לשמוע, הוא סיפור העקדה. ספר היובלים, אני כותבת כאן, זיכרון מקודש. הסיפור הוא עקדה במחצית ניסן. אוקיי? עכשיו, מתי העקדה על פי המסורת הרגילה שלנו, מתפללי בית כנסת ביניכם, בראש השנה, בגלל השופר, בגלל העיל. כלומר, במסורת חז"ל, העקדה קשורה לראש השנה. ואילו במסורת כהנים, העקדה קשורה במחצית ניסן. אני רוצה לקרוא לכם איך אנחנו יודעים את זה. ספר היובלים, שמקביל לספר בראשית, כפי שאמרתי, מספר לנו את סיפור העקדה. הוא מוסיף שניים שלושה פרטים מאוד מעניינים. ספר היובלים קודם לנוסח הארוך של המסורה ב-400 שנה לפחות. כלומר, זה סיפור עתיק מאוד. הסיפור מתחיל ככה במשפט הזה. ויהי בשבוע השביעי, בשנה הראשונה, בחודש הראשון, החודש הראשון הוא חודש ניסן, ב-12 לחודש הזה, היה דבר בשמיים על אודות אברהם, כי נאמן הוא מתחיל סיפור העקדה. לצורך העניין, מה שחשוב לנו, הוא אומר, הסיפור מתחיל ב-12 לחודש הזה. כמה ימים הלך אברהם עם יצחק? שלושה. לאיזה תאריך אנחנו מגיעים? אם הוא יצא ב-12 והלך ב-13 וב-14, אז העקדה הייתה ב-14 או ב-15, כלומר במחצית חודש ניסן. ואילו העקדה על פי חכמים הייתה באלף בתשרי. כלומר, זה לא סתם ויכוח, אלא זה שתי השקפות עולם שונות שאומרות לנו יש זיכרון אחד, ולכן יש זיכרון שני. עכשיו, הדבר השני שחשוב לנו, אני לא אקרא את כל הסיפור, כי את סיפור העקדה אתם מכירים, אני רק רוצה לקרוא את סיכום הסיפור. סליחה, ויקרא אברהם, העיל נאחז, ויבוא בקרנה, וילך אברהם, ויקח את העיל, ויעלהו לעולה תחת בנו. תזכרו, אברהם לוקח את יצחק ומעלהו לעולה. תזכרו את המילה עולה. ויקרא אברהם שם המקום ההוא ראה אדוני, אשר יאמר אדוני ראה וזה הר ציון. אוקיי? כלומר, לא רק שהתאריך אחר, אלא שההר אחר. כי לאן הולך אברהם בספר בראשית? לארץ המוריה. עכשיו, מה מעניין? כאשר אנחנו בודקים נוסחים עתיקים, וזה אגב חובה על כל תלמיד ותלמיד של מדעי הרוח, כל טקסט שהוא בודק, תמיד לבדוק נוסח נוסף, נוסח קדום, נוסח מקביל. מה הנוסח המקביל לתורה לפני מגילות מדבר יהודה? תרגום ה-70 מלפני המאה השלישית לפני הספירה, ספר בראשית. בתרגום ה-70 כתוב אל הארץ הרמה. בנוסח של ספר היובלים בלשון האתיופית כתוב, הוא הלך אל הארץ הגבוהה, מה שבאנגלית אומרים highland. כלומר, הוא הלך מהיכן שהוא שהה, הוא הלך להרים, אל הארץ הגבוהה, אל הארץ הרמה. שני עדי נוסח בלתי תלויים. תרגום ה-70 שמתרגם את התורה כפשטה, ותרגום הגז של העדה האתיופית, ששמרה לנו את הספרים החיצוניים לפני שנגלו מגילות מדבר יהודה, אומרים לנו שאברהם הלך אל הארץ הגבוהה או אל הארץ הרמה, הוא בשום אופן לא הלך אל ארץ המוריה. אבל מי שערך את ספר בראשית, רצה לשים את ארץ המוריה, אלוהים אומר בהתחלה, אל אחד הערים אשר אראך. כלומר, הוא לא נוקב בשם. אבל כאמור, בידי הנוסח הקדומים של סיפור העקדה, נזכר הר גבוה או ארץ רמה, אבל לא נזכר הר המוריה. אבל
חכמים רצו לספר סיפור אחר, סיפור שלהם. ואז הם אמרו שאברהם הלך לארץ המוריה, למה? כי שלמה בנה את המקדש על הר המוריה בספר דברי הימים. כלומר, הסדר הוא, בין אם בעל דברי הימים לקח ממוריה, ובין אם מוריה לקחה מספר דברי הימים, בעדי הנוסח של ספר בראשית, מלפני הספירה, מלפני הסכסוכים וההתפלגויות, כתוב הארץ הרמה, לא כתוב ארץ המוריה. למה זה משנה לנו? כי בספר היובלים נאמר במפורש, חד משמעית, שהעקדה הייתה על הר ציון. עכשיו אני חוזרת לשאלה של נהג המונית שלנו. אנחנו מבקשים מנהג המונית לקחת אותנו לראות את המקום שבו עומד הר הבית. עכשיו כולכם ירושלמים, לפחות חלקכם, ויודעים שיש הר אחר שקוראים לו הר ציון. זו טעות מאוחרת מהמאה הרביעית לספירה שאין לה שום קשר לעניין. הר ציון של היום, איפה שהדורמיציון ואיפה שקבר דוד, זה המצאה נוצרית מאוחרת לגמרי שהיהודים ימצאו אותה אחר כך. כלומר, הר ציון של היום, זה שמצויר היום על המפה כהר ציון, הוא מהמאה הרביעית לספירה מספרות הולכי הרגל. הר ציון המקראי הוא הר הבית. הר ציון המקראי הוא ההר שעליו הייתה עקדת יצחק לפי ספר היובלים. הר ציון הנוצרי הוא המקום שבו התגלה השה. מתי התגלה השה? בפסח, כמובן, במחצית החודש הראשון. השה, למי שאינם בקיאים במיתוס הנוצרי, זה ישו. לישו קוראים אגנוס דיי, אניוס דיי, שה האלוהים. זה השם במיתוס הנוצרי של ישו. שה האלוהים. בפרק י"ד בחזון יוחנן כתוב ויראה את השה על הר ציון. כלומר, אם אתה נוצרי, אתה רוצה לראות את המקום שהשה התגלה בו. אם אתה יהודי, אתה רוצה לראות את המקום שהמקדש עמד בו, או שאברהם עקד בו את יצחק. אם אתה מוסלמי, אתה רוצה לראות את המקום אודותיו חלמו שני חולמים גדולים לפי הקוראן. החולם הראשון הוא אברהם והחולם השני הוא מוחמד. על מה חלם אברהם? חלום מאוד מעניין. הקוראן מספר ככה, אברהם, אברהים, חלם בלילה חלום ובחלומו נאמר לו מפי כל אלוהי שעליו להקריב את בנו לעולה. שם הבן לא נקוב אבל כתוב בנוסח הערבי, בחלום שומע אברהם, אתה חייב להקריב את בנך לעולה. עכשיו, אברהם מתעורר ומספר לבנו הבכור ישמעאל שהוא חלם בלילה שעליו להקריב את בנו לעולה. ישמעאל אומר לו, וכל ערבי שקוראים לו ישמעאל זה ישמעאל. ישמעאל אומר לו, מה שחלמת זה דבר אלוהים. תעשה את זה אבא. תעקוד אותי על המזבח. כלומר, אני רוצה שנבין משהו. כל מקום שיש מקום מקודש, הקדושה נלקחת על ידי אנשים שונים, בדורות שונים, ממקומות שונים. אני רוצה להזכיר לכם שגורן ארוונה היבוסי, לפני ירושלים, הייתה כאן יבוס. היה איש בשם ארוונה או אורנן, כותבים את זה א' ר' ו' נ' ה', או אורנן היבוסי, שהייתה לו גורן, ובגורן נגלה מלאך אלוהים לדוד, ושם דוד בנה מזבח ששם הוקם אחר כך המקדש בידי שלמה, זה מפורט בתורה מספר שמואל ואילך. כלומר, חלומות הם בעלי משמעות רבה, וגם מראות מלאכים וגם חזיונות לכל הדתות כולם. גם איך אברהם יודע? שהוא צריך לעקוד את בנו, הוא שומע משפט שאין דומה לו בכל הספרות העולמית. משפט שמתחיל מסוד וממסתורים. הוא שומע את הקול שאומר לו, קח את בנך, יש לו שני בנים, את יחידך, שניהם יחידים לאמותיהם, אשר אהבת, אבא אוהב בדרך כלל את שני הבנים שלו ולא רק אחד. כלומר, קח את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק ועלה אותו לעולה על אחד הערים אשר אראך. כלומר, זה משפט דרמטי מאוד. אברהם שומע קול אלוהי
בספר בראשית. אברהם שומע בחלום קול אלוהי בקוראן. מי שכתב את חזון יוחנן יהודי בירושלים של המאה הראשונה לספירה, בחלומו רואה צע אלוהים על הר ציון. עכשיו, הר ציון כאמור נתפס הן על ידי המסורת הכהנית, כן? בזיכרון המקודש הר ציון שייך למסורת הכהנית, וחכמים החליטו להעביר את העקדה להר המוריה. אני חוזרת, הר המוריה נזכר פעם אחת ויחידה בספר דברי הימים בתיאור המקדש שבנה שלמה. ארץ המוריה נזכרת בספר בראשית פעם אחת, ובעדי הנוסח של ספר בראשית היווני, השבעים בשפת גז, האתיופי, היא איננה נזכרת ארץ המוריה, אלא כתוב שם הארץ הגבוהה, הארץ הרמה. כלומר, הר ציון, מהמסורת הכהנית של סיפור העקדה, נוחס על ידי המסורת הנוצרית, שטוענת שהשה הוא הנעקד, כי המסורת הנוצרית טוענת שכל סיפורי המקרא הם פרפיגורציה, כלומר סיפור מקדים על מה שיקרה לישו. מבחינתם ככה הם קוראים את הברית הישנה, שהיא התשתית של הברית החדשה. המסורת הנוצרית רואה את השה על הר ציון, אני כותבת כאן את השה, ואני כותבת הר ציון. מבחינתם הר ציון הוא המקום של השה. מבחינת היהודים כאמור, הר המוריה קשור לזיכרון העקדה, קשור לראש השנה אחרי החורבן, ואילו לפני החורבן, העקדה קשורה למחצית חודש ניסן ולהר ציון. בבקשה, רצית לשאול. למה החכמים ויתרו על הר ציון? כדי לא לדמות המחצות? אין לנו תשובה למה הם ויתרו. אני רק יכולה להגיד לך שבכל המשנה ובכל התוספתא ובכל מדרשי תנאים, הר ציון איננו נזכר אלא בהקשר אחד ויחיד. הם מצטטים את הפסוק, הר ציון ששמם שואלים מהלכים בו. זה אחרי החורבן, כן? אין להם שום עניין בשום מסורת אחרת. וכאמור, במקרא, הר ציון נזכר 1,000 פעמים, בלי סוף. המסורת הכהנית של מגילות מדבר יהודה מרחיבה על הר ציון בלי סוף. היא קוראת לו, והר ציון טבור הארץ. היא אומרת שהר ציון זה המקום שממנו נלקח חנוך לשמיים. היא אומרת שהעקדה הייתה על הר ציון. כלומר, הזיכרון על הר ציון במסורת הכהנית עצום. חכמים רצו לייצר מסורת חלופית, שיש לה זמן חלופי, מקום חלופי, זיכרון חלופי. מהרבה סיבות, והגדולה שביניהם, אין יותר מקדש. אין יותר כהנים משרתים. אחרי שנת 70 לספירה אין יותר מקדש בירושלים. אחרי שנת 132 לספירה, אחרי מרד בר כוכבא, אין יותר כניסה לירושלים בכלל עד לכיבוש האסלאמי של ירושלים במאה השביעית. כלומר, ליהודים ירושלים היא פצע כאוב. אולי זו הסיבה שהחליטו לא להזכיר אותה בחומש? ליהודים של אחרי החורבן, ירושלים היא שכול וכישלון. ליהודים שלפני החורבן, ירושלים הייתה על ראש שמחתם. אני מזכירה 132, מרד בר כוכבא, ירושלים נחרשת לאיים על ידי אדריאנוס, זה הקיסר הרומי שנגדו מרד בר כוכבא. המקדש חרב כבר משנת 70 לספירה, אבל ירושלים העיר הייתה קיימת. אין יותר ירושלים ליהודים עד לכיבוש האסלאמי של העיר, ואז רק בשוליים היה מותר להם להיכנס. אבל הזיכרון בין 1,000 שנה חי וקיים. כלומר, אני רוצה שנבין שמה ש... שאלו את ישעיהו ברלין, מה הבעיה של העם היהודי? הוא אמר, אין שום בעיה, יש להם הרבה יותר מדי היסטוריה והרבה פחות מדי גיאוגרפיה. על ההר האחד הזה, על ההר שקוראים לו הר ציון והר הבית וטבור הארץ ומקום העקדה ומקום הגילוי של השה, והמקום שממנו אברהם בנוסח המוסלמי חלם והקריב את ישמעאל, שהוא המקום שהחולם המוסלמי השני, מוחמד, חלם שממנו הוא עולה לשמיים. בנוסח המוסלמי, מוחמד עלה לשמיים מהסלע, הוא כיפת הסלע, מהסלע על הר ציון. אבל הסלע הזה
הוא לא הסלע רק של המוסלמים. איפה נזכר הסלע פעם ראשונה? איפה נזכר סלע שקוראים לו סלע ציון? הוא נזכר במגילות מדבר יהודה בטקסט נפלא שקוראים לו חזון יהושע. כלומר, המדבר הוא יהושע. אתם יודעים, יהושע כובש הארץ, יהושע המתנחל, יהושע שצובה לנחול ולרשת וכן הלאה. בסוף ימיו יהושע עושה את חשבון נפשו. בטקסט נפלא שקוראים לו כאמור בכותרת האנגלית אפוקריפון יהושע, בעברית חזון יהושע, וככה הוא אומר. ולא יכולנו, סליחה, הוא מדבר עם אלעזר, אלעזר הכהן הגדול, הוא מדבר באוזני עם ישראל. הוא כאילו, זה המשפטים האחרונים שהוא אומר לפני שהוא הולך לעולמו. הוא אומר ככה, העברית הנהדרת, עברית של המגילות. לא יכולנו לבוא לציון, להשכין שם את אוהל מועד, עד אשר יעברו העיתים, עיתים עין תף יוד מם. כי הנה בן נולד, מכאן, עד כאן הוא אמר מה לא יכולנו. לא יכולנו לבוא לציון, להשכין שם את אוהל מועד, עד אשר יעברו העיתים. כי הנה בן נולד לישי בן פרץ. המדבר הוא יהושע, הוא מתנבא למה שיהיה לעתיד לבוא. כי הנה בן נולד לישי בן פרץ, בן יהודה, והוא אשר ילכוד את סלע ציון. שימו לב, הוא אשר ילכוד את סלע ציון. ויוריש משם את כל האמורים מירושלים ועד הים. ויהיה עם לבבו לבנות את הבית לאדוני אלוהי ישראל, זהב וכסף, נחושת וברזל יכין, ועצי ארזים וברושים יביא מלבנון לבנותו. ובנו הקטן, ובנו הקטן והוא צדוק הכהן, יכהן שם ראשון מבני פנחס בחורך. הוא מדבר לאלעזר, אלעזר הוא אביו של פנחס, צדוק הוא בשושלת הדורות של הכהונה הגדולה, אני חוזרת על המשפט הזה, ובנו הקטן הוא יבננו, וצדוק הכהן יכהן שם ראשון מבני פנחס בחורך, ואותו ירצה ויברכהו אדוני בכל מעון, סליחה, ויברכהו אדוני ממעל, מן המעון מן השמיים, כי ידיד אדוני ישכון לבטח ויהי מגינו כל הימים ואימו ישכון לעד. ואתה האמורי שם והכנעני בקרבנו, הוא יושב, אשר החטיאוני אשר לא דרשתי את משפט האורים והתומים, הוא מתנצל בפני אלעזר. ואתה האמורי שם והכנעני בקרבנו, הוא יושב, אשר החטיאוני אשר לא דרשתי את משפט האורים והתומים מאיתך, והשלוני. והנה נתתיו עבד עבדים לישראל ולמזבח אדוני. ואתה שכינה, ואתה נשכינה את אוהל מועד רחוק מן האמורי והכנעני. ויסעו אלעזר ויהושע את אוהל מועד מבית אל לשילו. וכאן יש דילוג, יהושע ושר צבא מערכות ישראל. כך מספר לנו חזון יהושע שמסביר מה הקשר בין אוהל מועד לסלע ציון. הם רצו להביא את אוהל מועד לסלע ציון, אבל לא יכלו, משום שהאמורי אז בארץ. מי כבש את ירושלים מידי היבוסי והאמורי? דוד. דוד הוא הגיבור של המיתוס הכהני, כי ירושלים מימי יהושע ועד ימי דוד, כלומר 113-12 לפני הספירה ועד המאה העשירית לפני הספירה, היא בידי האמורי היבוסי והכנעני. ואילו אוהל מועד נמצא בשילו, משום שירושלים איננה זמינה. עכשיו, הזיכרון במגילות הוא קדום, הוא עתיק, הוא זיכרון כהני. הדובר הוא יהושע שאותו מינה משה, השומע הוא אלעזר. אני רוצה להזכיר לכם, אנחנו מדברים על היסטוריה מקראית של החומש, כדאי לזכור את זה. משה הוא בן שבט לוי, הוא נביא. הוא לוי והוא נביא. אחיו אהרון, ורק אחיו אהרון, הוא כהן. אהרון הוא אביו של אלעזר. אלעזר הוא אביו של פנחס. פנחס הוא אביו של אבישוע. אבישוע אביו של עוזי. עוזי אביו של בוקי. בוקי אביו של
שריה, מריות, אחימץ, אחיטוב, עד צדוק. כלומר, השושלת מאהרון הכהן ועד צדוק הכהן, שלו הוא אומר, והוא יכהן שם ראשון מבני פנחס, מתאים לסיפור המקראי שמספר שצדוק משך את שלמה למלך. צדוק היה הכהן הגדול בימי דוד ושלמה. בהיסטוריה הקוראנית יש רצף מספר יהושע שמתנבא על כהונת צדוק ועד ספר ועד ימי המלכים, שמואל ומלכים וכן הלאה. כלומר, אני רוצה שנבין, מדובר בזיכרון עתיק. השאלה היא, האם זה זיכרון יחיד? האם זה זיכרון בלעדי? האם העובדה שזה זיכרון מקודש אומרת שזה זיכרון שעונה למבחן ההיסטורי של שאלה האם זה היה? אני מזכירה לכם שכל היסטוריה היא סיפור. עכשיו, כדאי להגיד משהו על סיפור. בכל בית משפט בעולם, אתה שומע עדויות על פי העיקרון הבא. כל אדם אומר אמת, אלא אם כן הוכח אחרת. אני ממליצה להתייחס לסיפור המקראי בדיוק באותה צורה. כל סיפור הוא אמת, אלא אם כן תוכל להביא ראיה שאפשר לומר את זה אחרת, שמשהו לא עולה בקנה אחד עם סיפורים מקבילים, עם נתונים היסטוריים, עם אפשרויות שונות. דהיינו, יש לנו סיפור נפלא, סיפור מקודש, זיכרון עתיק, מגובה בנוסחים שונים, אבל לא סיפור בלעדי. אני אסכם מבחינה במשפט אחד. לעם היהודי יש שני זיכרונות חלופיים. הזיכרון הכהני והזיכרון החכמי. למה הם התחלפו? משום שהזיכרון הכהני היה מבוסס על ברית בין שמיים וארץ. אתם רוצים, תקראו לזה מיתוס. לפי ההגדרה של מיתוס, סיפור עתיק שעתידו לפניו. סיפור עתיק שחלק מהמשתתפים אינם בשר ודם. אלוהים בורא שמיים וארץ הוא חלק מהמיתוס שלנו. הוא לא מיתוס שמחייב את זולתנו. אלוהים שמדבר אל אברהם ואומר לו, קום לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, איננו מחייב אחרים מלבדנו. אותנו הוא מחייב אם אנחנו בוחרים להתחייב. אבל תזכרו שאותו מיתוס נפלא בסיפור המקראי, שאלוהים מדבר ומלאכים מדברים, יהיה מצוי בווריאציות שונות גם אצלנו. אני רוצה לקרוא עוד משפט אחד על ירושלים. כאשר עוד טקסט אחד ממגילות מדבר יהודה. זה תהילה ושיר. משכנך בירושלים, העיר אשר בחרת בה מכל הארץ, להיות שמך שם לעולם. זה מהדהד שורות מספר מלכים. אני חוזרת, שימו לב. משכנך בירושלים, העיר אשר בחרת בה מכל הארץ, להיות שמך שם לעולם. כי אהבת את ישראל מכל העמים, ותבחר בשבט יהודה, ובריתך הקימות לדוד, להיות נגיד על עמך. וישב על כיסא ישראל לפניך כל הימים, וכל הגויים ראו כבודך אשר נקדשת בתוך עמך ישראל, ולשמך הגדול יביאו מנחתם, כסף וזהב ואבן יקרה עם כל חמדת ארצם, לכבד את עמך ואת ציון עיר קודשך ובית תפארתך, ואין שטן ופה גרה כי עם שלום וברכה. עכשיו יש עוד אלפי שורות שיר כאלה, על הברית עם בית דוד ועל הברית עם שבט יהודה, ועל הברית עם כהונת לוי ועל הברית עם ירושלים. אלא מה קרה? כאשר חרב המקדש, האם נשמרה הברית? האם הברית שאלוהים הבטיח לעמו, כאשר העיר אשר בחרת הפכה לאיים, בית לוי אשר קידשת איננו משרת עוד ולא ישרת במשך 2000 השנים הקרובות, שבט יהודה איננו במלוכה מזה 2000 שנים, כלומר כל מה שהברית הושתתה עליו בהחלט נמוג ואיננו. באו חכמים ואמרו, אנחנו נשתית את הברית על עיקרון חדש לגמרי. אנחנו נמחק את המילה ברית מהמשנה ומהתוספתא. ברובד הראשון של ספרות חז"ל אין את המילה ברית בהוראה של קובננט. וזו מילה מרכזית שבמרכזית בכל הסיפור הכהני, בכל מגילות מדבר יהודה.
זו מילה שחוזרת כל הזמן. המילה ברית, הקשר בין שמיים וארץ, הקשר בין אל ואדם, הקשר בין העיר אשר בחרת בה, לעם אשר בחרת בו, לבית דוד שבחרת בו וכן הלאה. כלומר, הבחירה האלוהית בעם, בארץ, בעיר, שהייתה ציר מרכזי בעולם הכהני, האם היא בתוקף אחרי שאין יותר עיר ואין יותר מקדש ואין יותר כהונה? שאלה. חכמים החליטו שצריך לשנות לגמרי ולחולל מהפכה. הם מחקו את המילה ברית, הם מחקו את המילה מלאך מהמשנה ומהתוספתא, והם החליטו שהם רוצים לוח חדש, סדר חדש, לגיטימציה חדשה וזיכרון חדש. הם קרחו 24 ספרים, הם המקרא אשר בידינו, השאירו בחוץ מאות ספרים אחרים, ורבים מהם שמדברים על ירושלים, כמו המגילה החיצונית לבראשית, שמספרים שאברהם פגש את מלכי צדק מלך שלם, כהן לאל עליון, בירושלים. כתוב את זה במפורש במגילה החיצונית לבראשית. מלכי צדק נעלם מעולמם של חכמים, לעומת זאת הוא נמצא בעולם הנוצרי. הר ציון נעלם מעולמם של חכמים, לעומת זאת הוא נמצא בעולם הנוצרי. כלומר, הנוצרים הפכו את ישו לכהן גדול באיגרת אל העברים, לקחו חלקים נכבדים מהמיתוס הכהני ושילבו אותו עם יהושע בן מרים, שכידוע לכם משמש מסד לאמונה הנוצרית מזה 2000 שנים ויותר. כלומר, הזיכרון הכהני, לא כולו, חלקו, הזיכרון הכהני היה מבוסס על הברית. איך קוראים הנוצרים לברית שלהם? הברית החדשה. חז"ל מחקו את המילה ברית, אני חוזרת, מחקו את המילה ברית מהשכבות הראשונות. הזיזו את סיפור העקדה מפסח לראש השנה. אבל מה הדבר המרכזי שהם עשו? הם שינו את הלוח בצורה מאוד מעניינת. אני רוצה לקרוא לכם כ10 שורות בעברית יפהפייה, בטור ממגילת תהילים, שאותה אתם תראו בהיכל הספר, תהילים שמיוחסים לדוד בן ישי, נכונה נעים זמירות ישראל. סליחה, בספר? ספר שמואל. דוד בן ישי מכונה נעים זמירות ישראל. בספר, במגילת תהילים מקומרן מהמערה ה-11, שאותה אתם תראו בהיכל הספר, בסוף מגילת תהילים, בטור 27, חדי ראייה שביניכם שתהיו בהיכל הספר, חפשו את מגילת תהילים, תסתכלו בצד שמאל בטור האחרון, טור 27, וכתוב שם ככה. עכשיו תקשיבו היטב למה שאני קוראת, זה הכל בעברית קולחת, יש מילה אחת שאתם לא מכירים. זה שיר שמסכם את מה עשה דוד. עכשיו, זה דוד על פי המיתוס הכהני. יש עוד מיתוסים על דוד, לא כולם עולים יפה. אני מזכירה לכם שיהושע בן מרים משוייך במיתוס הנוצרי לבית דוד. גם הוא מצאצאי בית דוד. מכל מקום, מגילת תהילים שנכתבה מאות שנים לפני הברית החדשה, מספרת לנו ככה. ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש, שימו לב דגש על המילה שמש, ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים. ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3600. לנו יש רק 150. ויכתוב תהילים 3600. ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל יום מימי השנה, 64,300. ולקורבן השבתות, 52 שיר. ולקורבן ראשי החודשים ולכל ימי המועדות וליום הכיפורים, 30 שיר. ויהי כל השיר אשר דיבר, 46,400. ושיר לנגן על הפגועים, זאת המילה שאתם לא מכירים, אני מיד אסביר, ושיר לנגן על הפגועים 4, ויהי הכל 4,050, כל אלה דיבר בנבואה אשר ניתן לו מלפני העליון. עכשיו, מה מספר לנו התהילים הזה? זה תהילים שמסכם את מה שדוד עשה
בתחום השירה והנבואה. תזכרו, בספר שמואל קוראים לו נעים זמירות ישראל. מה הוא עשה כאן? הוא חיבר לוח ליטורגי. איך אנשים שמרו את ימי השנה לפני שהיה שעון, לפני שהיה פלאפון, לפני שהיה רדיו, לפני שהיה עיתון, איך הם שמרו את לוח השנה? במקום שקוראים לו טמפל. טמפל מהמילה הלטינית טמפ, זמן. מקדש היה שעון גדול לשמור בו את הזמן. למה? כי את הזמן אתה רוצה לשמור וצריך לשמור, ורוצה לדעת וצריך לדעת. מאלף טעמים ואחת, אבל אם אין לך שעון, איך תשמור אותו? במקדש שמרו את הזמן על פי תצפית בכוכבים, כדי לדעת מתי מתחילות העונות, על פי מחזורי שירה שלכל יום יש שירים אחרים, כתובים ברצף, על פי מחזורי קטורת שהוכנו מראש כעוגה גדולה בת 364 ימים ועוד שלושה מנים ליום הכיפורים, כלומר, ספרו את הזמן באלף שיטות. זה היה להם מאוד חשוב. עכשיו אני חוזרת בקריאה מהירה על הטקסט הזה. כעת שימו לב רק למספרים, אוקיי? ‫364 זה מספר ימי השנה. ‫אם אתם מחלקים את זה לשבתות, ‫לחלק לשבע, יש 52 שבתות. ‫אם אתם מצרפים את מספר ראשי החודשים ‫ועוד הימים שבהם חלים מועדי אדוני, ‫יש לנו 30. ‫עכשיו, יש לנו 4 ימים מיוחדים. ‫קוראים להם פגועים. תחשבו על השנה, תתעלמו מכישרונות הציור, אבל תנסו להבין את העיקרון. תחשבו על השנה כגלגל גדול, או עוגה גדולה, או גלגל מזלות. נחלק אותה לארבעה חלקים. לכל חלק קוראים תקופה. לתקופה הזו קוראים תקופת הקציר, ניסן, אייר, סיוון. לתקופה הזו קוראים קיץ, אלה השמות של המגילות. לקבוצה הזו קוראים זרע, ולקבוצה הזו קוראים דשא. זה, עכשיו התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, כל מי שעבר בנגב ראה את הארץ מדושת ירקרקת, קראו לה דשא. כלומר, תשרי חשוון, כסלב, זה זרע. התקופה שבה החקלאים זורעים. קיץ, המשמעות של המילה זה פירות, לא summer, אלא fruit. קציר בעונה הראשונה, ניסן, אייר, סיוון. אוקיי? יש שני חגי קציר, קציר השעורים וקציר החיטים. עכשיו, מה עשה דוד? ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים. ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3,600. לכל יום מימי השנה, יש בשנה 360 ימים רגילים וארבעה ימים פגועים. המילה פגע בעברית מקראית זה ויפגע בו מלאך אלוהים, כלומר פגש בו. היום שהעונה פוגעת זו בזו, היום שהעונות פוגעות זו בזו נקרא יום פגוע. כלומר, היום שהעונות נפגשות זו בזו, זה גם נקרא דגלים. היום שבו העונות נפגשות זו בזו. עכשיו, אם יש לנו 364, תחלקו לארבע עונות, 91, 91, 91, 91. כמה שבתות יש ב-91? כמה שבתות יש ב-91 ימים? 13. כמובן 13 כפול 7 זה 91. יש 13 שבתות, 13 שבתות, 13 שבתות ב-91 ימים. ועכשיו אני חוזרת למילים של השיר. לכל אחד מימי השנה, דוד חיבר 10 תהילים. לכל חודש שיש בו 30 ימים, היו לכבודו 10 תהילים לכל יום ויום. ליום ה-31 בחודש השלישי, 31 בחודש השישי,
31 לחודש התשיעי, 31 לחודש ה-12, הוא חיבר ארבעה שירים מיוחדים, כי אלה הימים הפגועים. שיר של פגעים, כמו תהילים צדיק א', פגועים זה הימים שבהם העונות פוגעות, פוגשות זו בזו. אני חוזרת לעבודת המשורר. ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3600. ושיר, אחרי שהוא גמר לחבר 10 תהילים לכל יום מ-360 ימי השנה, ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום לכל ימי השנה, שימו לב למספר, 4 ו-60 ו-300. בתורה תמיד סופרים מהקטן לגדול. כמה היו ימי חיי שני שרה? 7 ו-20 ו-100. כלומר, סופרים מהקטן לגדול. אנחנו רגילים לספור היום מהגדול לקטן, אבל דוד חיבר 4 ו-60 ו-300 שירים. מתי ואיפה שרו את השירים האלה? ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד. מהי עולת התמיד? כל יום ויום היו מדליקים אש גדולה לקורבנות, כדי שיראו את הזריחה והשקיעה באש הקורבן. קוראים לזה קורבן התמיד. פעמיים ביום, השכם בבוקר וכאשר השמש שוקעת. קוראים לזה קורבן התמיד, עושים את זה 364 ימים בשנה, פעמיים ביום, כולל שבתות וחגים. בשום מקום אסור לבער אש בכל מושבותיך, במקדש אתה מדליק אש, שבתות וחגים וכן הלאה. אסור להפסיק את עולת התמיד אף פעם בשום מקרה, לכן קוראים לה תמיד. איך דוד שמר את השבתות, את 52 השבתות? על ידי זה שהוא כתב, ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל ימי השנה, 4 ו-60 ו-300, סליחה, זה עולת התמיד, ולקורבן השבתות 2 ו-50 שיר. כלומר, יש עולת השבת ויש עולת התמיד. את עולת התמיד כל יום 364 ימים. את קורבן השבת או עולת השבת, רואים את 52 השבתות, הוא שר להם חיבר שירים מיוחדים. מצאנו 13 מתוך 52 שירות עולת השבת. אין לנו שום סיבה לפקפק שלא היו כל השאר. מצאנו את שירות עולת השבת, הן מקסימות ביופיים. לא הייתה שום סיבה לא לכלול אותם בקנון. אלא מה? כל אחת מהשירות מתחילה במשפט הבא. זה שיר עולת השבת הראשונה ברביעי לחודש הראשון. זה שיר עולת השבת השנייה ב-11 לחודש הראשון. זה שיר עולת השבת השלישית ב-18 לחודש הראשון. דהיינו, השירים היו הלוח. ידעו איזה שיר לשיר באיזה שבת. לכל שבת היה תאריך קבוע, לכל שבת היה יום קבוע, לכל יום מימי השנה היה תאריך. ואילו היום אין תאריך קבוע לשבת ואין תאריך קבוע לחג. למה? כי לנו יש היום לוח ירחי. זה הלוח של החכמים. לוח ירחי שמשי אם אתם רוצים, אבל זה לוח שמבוסס על תצפית במולד הירח. אין עיבור לבנה, אין עיבור בתורה, אין קידוש לבנה בתורה. כי לא היה חודשי ירח לענייני פולחן בתורה, היה רק החודשים הקבועים מראש על פי לוח השמש. לכן השורה הזאת מתחילה, ויהי דוד חכם ואור כאור השמש, בגלל שהמילה שמש היא הברית של בית דוד. עכשיו, במשך 1,000 שנה היה מקדש בירושלים. מימי דוד ושלמה ועד חורבן בית שני, עם הפסקה של 70 שנה בין בית ראשון לבית שני. על פי מגילות מדבר יהודה, שוררו בכל שבת אחת משירות עולת השבת, ומצאנו את השירות. שוררו 10 תהילים, ומצאנו מאות תהילים נוספים על אלה שיש לנו. ואחרי שהוא חיבר את השירים, את 52 השירים לעולת השבת, כתוב, ולקורבן ראשי החודשים ולכל ימי המועדות וליום הכיפורים, 30 שיר, מה שכתבתי על הלוח, 18 ימי המועדות, 12 ימי ראשי החודשים, סך הכל 30 שיר, ויהי הכל וכן הלאה, ואז עוד הוסיף,
ושיר לנגן על הפגועים ארבעה, על ארבעת הימים האלה שבהם העונות פוגשות זו בזו. יש לנו עשרות טקסטים שמסודרים על פי הלוח הדוידי הזה, הלוח הליטורגי, שבו כהנים ומלאכים שרים ביחד, לפי התוכן של השירה, את סדר ימי השנה. כל טקסט, מקודש ככל שיהיה, וזה חלק ממגילת תהילים מקומרן, מה שקראתם לכם עכשיו, זה סוף מגילת תהילים. כל טקסט, מקודש ככל שיהיה, נידון להישאר בחוץ, אם הוא הזכיר את הלוח של 364 ימים, הלוח שמתחיל באלף בניסן, ביום השוויון של האביב. ציירתי כאן את ארבעת הדגלים האלה, כדי שתשימו לב. זה א' ניסן, זה א' תמוז, זה א' תשרי, וזה א' טבת. א' ניסן מקביל ליום השוויון של האביב. את זה עשו לפי תצפית. כשראו כוכב עולה באופק, ידעו שזה יום השוויון של האביב. א' תמוז זה היום הארוך בשנה. א' תשרי זה יום השוויון של הסתיו. א' טבת זה היום הקצר בשנה. הלוח הכהני במקדש היה מבוסס על תצפית בכוכבים כדי לראות את התחלת עונות השנה, ועל שמירה של רצף של לוח 364 ימים, שנה אחרי שנה, כאשר מדי שנה שביעית בשנת שמיטה, הוסיפו שבוע בלתי ספור כדי לחסות את היום החסר בין 364 ימים לשנה הריאלית של 365 ורבע. מדי 28 שנים הוסיפו שבועיים לא ספורים. כלומר, הכהנים היו אלה שהיו מכריזים על ימי המילואים, שבהם זה א', מתחיל א' ניסן, והיו אלה ששמרו במשמרות את הלוח הזה. מצאנו בין מגילות מדבר יהודה את מגילת משמרות הכהונה. עכשיו תזכרו, את כל זה אני אומרת משום שהיה מקדש בירושלים, והיו בו 24 משמרות כהונה, שהעלו קורבנות את קורבן התמיד במשך אלף שנה לפי ההיסטוריוגרפיה המקראית, ושרו את שירות עולת השבת במשך אלף שנה. אבל חכמים, אחרי החורבן, החליטו שמן הראוי לגנוז את כל הזיכרון הכהני הזה. הם לא רצו את סיפור הלוח בספר חנוך. חנוך בן ירד, השביעי בדורות האדם, הביא את הלוח שהרגע תיארתי מהשמיים, מהמלאכים. ספר חנוך הראשון מוקדש לזה, ספר חנוך השני מוקדש לזה. פירוט הלוח והחלוקות השביעוניות שלו, כל שבעה ימים שבת, כל שבעה חודשים ראשונים בין ניסן ועד תשרי, חלים לעולם שבעת מועדי אדוני. אין שום מועד ממועדי אדוני שחל אחרי החודש השביעי, ואין מועד לפני החודש הראשון. כלומר, פסח, כידוע לכם, זה בחודש הראשון, הנף העומר זה החג הבא, שבועות החג הבא, אחריו יום זיכרון תרועה, אחריו כיפור, אחריו סוכות, שבעת מועדי אדוני. הדבר, מה שלא אמרתי, זה חג המצות. כלומר, פסח מתחלק לפסח ב-14 וחג המצות שבעה ימים, שהוא החג שקשור לעקדה לפי ספר היובלים. הלוח הזה של שבעת מועדי אדוני בשבעת החודשים הראשונים לשנה, הוא שנשמר במקדש על ידי משמרות הכהונה. הלוח הזה שבו כל שנה שביעית שמיטה, שבת, הוא הלוח שבו הוסיפו את השבוע על ידי הכהנים. הוא הלוח של מועדי דרור שבו חגגו כל שבע שביעיות שנים את היובל הגדול שבו האדמות חוזרות לבעליהם והעבדים משתחררים. הרעיון הגדול של הלוח הוא, כל אדם בלי שום קשר מי הוא ומה הוא, זכאי ליום מנוחה מדי שבעה ימים, זכאי ל-30 ימים, אתם רואים את ה-18 ועוד 12, ל-30 ימים של מועדות וראשי חודשים, זכאי לשנת מנוחה בשנה השביעית, וזכאי לשבתון שלם מדי 49 שנים. הלוח של מועדי דרור, שמתחיל בחג החירות, חג האביב, היה התרומה הגדולה של הזמן הכהני המקודש, שאותו הם שמרו במקדש. בגלל הרעיון הזה של החירות והחופש, הם סידרו מסביב את כל הרעיון הזה.
אחרי המקדש אין יותר מקדש, אין יותר כהונה משרתת, אין יותר צופים בשמיים בקשר לכוכבים ולעונות. באו חכמים ואמרו, יש ארבעה ראשי שנה, שמתייחסים לארבע תקופות. יש 12 חודשים, אבל אנחנו נגיד לכם איך לקבוע את החודש על פי לוח הירח ולא על פי לוח השמש. לוח הירח הוא לוח שמבוסס על תצפית אנושית. אתה מסתכל בירח ואתה אומר על הירח. זוכרים את הוויכוח הגדול במשנה ראש השנה שרבן גמליאל אומר לרבי יהושע הלוי, בוא אליי במקלך ובמעותיך ביום הכיפורים שחל על פי הלוח שלך. ורבי יהושע נופל על פניו, הוא מבוגר והוא זקן והוא לוי נכבד, נופל על פניו ובוכה, ורבי עקיבא מנחם אותו ואומר לו, תרשה לי לדרוש בפניך רבי. והוא לוקח את הפסוק מספר ויקרא, שאנחנו כבר מסיימים, לא לדבר, בספר ויקרא, בפרק כ"ג, פרשת המועדות, שכדאי מאוד לקרוא אותה בעיון, כתוב, אלה מועדי אדוני מקראי קודש, אשר תשמרו אותם במועדם. בא רבי עקיבא ואומר לרבי יהושע כדי לנחם אותו, כדי להגיד לו עכשיו יש סדר חדש, רבי גמליאל הנשיא הוא זה שאומר, אין יותר מקדש, אין יותר כהן גדול, תקשיב למה שאומרת השררה החדשה. ואז הוא אומר לו את הפסוק, הוא מתחיל לפי הסדר, אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו, כאן הוא עוצר, והוא אומר אתם, מוחק את המילה במועדם, הוא אומר אלה מועדי אדוני אשר תקראו אתם, אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים, אתם אפילו טועים, אתם, אתם, אתם. כלומר הוא מחליף לוח, במקום לוח עתיק ימים שהיה מבוסס על השמש, שהיה מבוסס על חשבון, שהיה מבוסס על תצפית אסטרונומית, הוא אומר אין יותר, עכשיו אנחנו, כל בית דין של שלושה שיסתכלו על הירח, יסתכלו ויקבעו מתי מתחיל החודש. אין יותר מקדש, וכל מה שקשור למשמרות הכהונה, לקורבנות, לשירת הקודש, את כל זה מחקו. ואמרו, עכשיו סדר חדש. מה עשו הדבר הראשון במהפכה הצרפתית? ביטלו את הלוח הישן כדי להגיד, a new era, התחיל הזמן החדש. מה הדבר הראשון שעשו במהפכה הקומוניסטית? ביטלו את הלוח של הכנסייה האורתודוקסית פרבוסלבית, שהיה להם אלפי שנים, והם אמרו, עכשיו יש לוח חדש. למה הם לא היו יכולים להמשיך בלוח שלהם? כי הבנקים בשוויץ אמרו, אתם יכולים לשחק עם לוחות כמה שאתם רוצים, חובות אתם תחזירו על פי הלוח הכללי, הלוח שלנו. עכשיו, כהנים וחכמים רבו ביניהם על השאלה, איזה לוח נכון? חכמים ניצחו ללא ספק, הם כתבו את ההיסטוריה. הם הזיזו את סיפור העקדה מפסח לראש השנה. ראש השנה זה חג שהמציאו כהנים לגמרי, סליחה, ראש השנה זה חג שהמציאו חכמים. אין חג בשם ראש השנה בפרשת המועדות בחומש. איך קוראים לראש השנה? יום זיכרון תרועה, אחד מארבעת ימי הזיכרון, שהם הימים שבהם מתחילות העונות. למשל, אם תקרא בעיון את סיפור המבול, תראה שעברו 5 חודשים, 150 יום בין החודש השני לחודש השביעי. רק בלוח שמש של חודש יש בו 30 או 31 יום, יכולים לעבור 150 יום בין ה-17 לחודש השני ל-17 לחודש השביעי. אבל האורחים כותבים שנה ו10 ימים, כי כאילו בשנה ירחית יש 352 ימים, ובשנה שמשית 354 ו-364, אז יש שם תיקון עריכה שהוא שיבוש. אבל אם אתה קורא, אתה רואה שסיפור המבול הוא סיפור לוח השנה, שמלמד אותך כמה ימים יש בחודש וכמה חודשים יש בשנה. זה תכלית סיפור המבול.